עם הקיצוניים בגוש האסלאמי של הפרלמנט המצרי. זהו עימאד עבד אל-גפור, והוא מנהיג הסלפים. שלומי אלדר, ערב טוב לך. ערב טוב. מה הוא אומר שם? כן, אבל אולי יעקב דווקא משהו שהתפתחות ביחסים בין ישראל למצרים. קודם כל נשיא המועצה הצבאית מוחמד טנטאווי מגיב הערב לדברים של שר החוץ אביגדור ליברמן, דברים שיוחסו אתמול בעיתון מעריב. לפיהם הוא אמר שהבעיה הגדולה היא מצרים יותר מאשר איראן וצריך לתגבר את הכוחות. טנטאווי אומר הערב, אנחנו נשבור את הרגליים למי שיחזקו או יתגרו בגבול שלנו, אבל יחד עם זאת הוא אומר, אנחנו לא נתקוף שכנים שלנו. אם כן, עימאד אל-גפור, מנהיג תנועת הסלפים, מגיע לרצועת עזה, נפגש עם מנהיגי חמאס מחמוד א-זהר ואסמאעיל הנייה, ואנחנו שומעים ממנו דברים גם על הפסקת הגז ממצרים לישראל, בניגוד לדברים שנשמעו בישראל כאילו מדובר רק בסכסוך עסקי, תעשייתי. אומר עימאד אל-גפור, אנחנו מדברים על כך שרצון העם בעצם מכתיב לפוליטיקאים דברים, וגם דברים על הסכם השלום בין ישראל למצרים. בואו נשמע. بهذه الصورة يكون في تناغم ما بين القرار السياسي وما بين يعني الموقف الشعبي. احنا يهمنا جدا ان القرارات السياسية تكون نابعة من الشعب ومتناغمة مع المواقف الشعبية. فأرى ان بهذا الأسلوب وهذه الطريقة بتكون القرارات السياسية والقرارات الشعبية تسير في نفس الاتجاه ونفس المنوال. גפור נשאל גם על עמדת הסלפים לגבי הסכם השלום עם ישראל. بالنسبة لهذه المعاهدات احنا بنقول ان لا شك انها اضرت بمصر واضرت بالأمة العربية، لكنها يعني اصبحت واقعا منذ اكثر من 30 سنة، من 78 تقريبا 79. فاحنا نتعامل معها كأمر واقع موجود من عقود عديدة. فنحن نرى منها ان هي فعلا اضرت بالواقع المصري والواقع العربي والواقع الاسلامي، لكن سنتعامل معها من المنطلق الواقعي. ומנהיג תנועת הנור הסלפים, רק נאמר שהם זכו בבחירות האחרונות במצרים ב-27, כמעט 28%. ועוד נקודה אחת, מי יהיה נשיא מצרים הבא? אומר אל-גפור, אין ספק שזה יהיה מישהו שהאחים המוסלמים והסלפים יתמכו בו. כן, תודה לך שלומי אלדר.